שלום חברים, אני כל כך אוהבת לשחק מחבואים, אבל אני לא רוצה את הודיה. איפה הודיה? איפה היא? רגע, איפה הודיה? ראיתם אותה? אולי כאן, אולי שם, אולי... רגע, אולי נמצאת מאחורי מגדל הקוביות הגדול? אני כאן, אני כאן! זה היה מחבוא נהדר. סיוון, כן. בואי נספור ביחד עד שלוש, ואני אפיל את המגדל. כן, כן. אחת, שתיים, שלוש. איזה כיף! איזה כיף, זה גם להפיל וגם לבנות. נכון. במה נשחק היום? סיוון, את זוכרת שפעם קודמת אנחנו שיחקנו עם הבובה. נכון. ובואו נראה במה נשחק היום. נדפוק על המגירה? טוק, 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 נדפוק עכשיו. במגירה מסתתר משחק. בואו נפתח לאט לאט ונציף. מעט מעט. אני אציץ. כן. סיוון, מה יש בתוך המגירה? אולי משהו שעושה פרה? כן. מה? פרה מאוד מאוד גדולה. זאת לא פרה. אז אולי זה... אלו? אלו? טלפון. טלפון? כן. בואו נקשיב. אני לא שומעת טלפון. גם אני לא. לא. אז הודיה, תפתחי בבקשה את המגירה. אני סקרנית וגם החברים סקרנים. לפתוח. כן. אני רואה מה? משחק כן. עם הרבה הרבה חלקים. כן. הוא משחק צבעוני. כן. אפשר לבנות איתו מגדל ובום להפיל אותו. וגם לסדר אותו בשורה. מה זה יכול להיות? חברים, משחק צבעוני שאפשר לבנות ממנו מגדל, להפיל אותו וגם לסדר אותו בשורה. רגע, אני יודעת, קוביות. קוביות, נכון חברים. טלאם. סיוון, את רואה? כן, כן, אני רואה. אני אוציא קוביה. כן. ועוד קוביה. יש לי שתי קוביות. נכון. חברים, רוצים ביחד שנקיש בקוביות? כן, אבל רגע. חברים, לכו תביאו כמה קוביות או קופסאות. זה גם יכול להיות קופסאות נעליים, נכון? כן, כן. או דגנים. נכון. ובואו לשחק איתנו. סיוון, את תקישי על הברכיים. כן. אני אקיש בקוביות. כן. מוכנה? כן. נקיש בקוביות, טיקי טיקי טיק. נקיש בקוביות, טיקי טיק. למעלה, טיקי טיק. למטה, טיקי טיק. טיקי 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 ומספיק. מספיק. מספיק. כן, די. כן. אז, חברים, בטח יש לכם עוד הרבה הרבה רעיונות. מה אפשר לעשות עם הקוביות הצבעוניות שלנו? אז אנחנו נגיד קודם כל תודה רבה לסיוון שבאת לשחק איתנו בגן של איזי. כן. הגעת כל הדרך מרחב סומסום. נכון. היה לי כל כך כיף לשחק איתכם כאן. תודה רבה שהזמנתם אותי. אז רק נראה מה, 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 מה עושים היום. אז היום, סיוון, את מקשיבה? כן. אנחנו הולכים לשחק בקוביות. ואחר כך תהיה לנו פעילות מוטורית. איזה כיף. עם הקוביות. איזה כיף. ולהתראות. להתראות. להתראות חברים. ביי ביי. שלום. איפה אונגי? בואו נקרא לה. אונגי! קוקו! היי, נו!
קופסאות? אפשר לבנות מגדל גבוה גבוה. גבוה גבוה גבוה. בואי נבנה. תעזרי לי. קופסה אחת. אוי, הנה, הנה עוד קופסה. ועוד קופסה. עוד קופסה. מה, עוד? עוד, עוד, שיהיה גבוה גבוה. הנה, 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 אונגי. עוד! אני רוצה עוד! עוד קופסה! כחולה! קופסה כחולה! למעלה, למעלה! אונגי, תראי! אולי גם קופסה עגולה. כן, כן! למעלה, למעלה, על המגדל. וואי, רגע, רגע. שלא ייפול, איב! שלא ייפול! הצלחתי! כל הכבוד! ועכשיו? כן. להפיל? נעשה בום! מוכנה? כן. שלוש, ארבע, ו... בום! נפל. אוי אוי אוי, נפל. אוי אוי אוי, נפל. ומה עוד? מה עוד? עכשיו בואי נבנה רכבת. רכבת! טו תראי, איב, נתחיל עם הקטר, נעשה אותו יותר גבוה. גבוה? עכשיו צריך קרון. קרון? פה. הנה קרון אחד. עוד, עוד, עוד קרון. מה, עוד אחד? כן. רגע, אולי זה. ועוד קרון אחד. עוד, איב, עוד קרון לרכבת. אולי עם הקופסה הכחולה. כן. עוד קרון. וואו, רכבת! טו טו טו! בואי נדחוף אותה, שהיא תיסע. תיסעה! צ'ק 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 צ'ק. יש לי רעיון. מה? בואי נשים עוד קופסה שהקטר יהיה יותר גבוה. יותר גבוה. הנה, יש לך את הקופסה שם. אותה? כן. נשים אותה על הקטר. הנה, הנה, אני מביאה אותה. אוי, היא קצת כבדה. למה? שמעתי משהו. מה יש בפנים? מה זה? מה יש בתוך הקופסה? מה? אולי, אולי נדפוק טוק טוק טוק. רוצה? כן. אני רוצה. נדפוק ביחד. טוק טוק על הקופסה, מי ישן שם בתוכה? נעיר אותו בלחישה, וניתן לו נשיקה. בואי נפתח. לפתוח. מוכנה? כן. פותחת. אונגי! מה יש בפנים? מה יש בפנים? רוצה לראות? כן. וואו, אונגי! בואי נפתח. לפתוח. תחת את הקופסה. לפתוח. תוח. מוכנה? וואו, כן, כן. תראי! קוביות! אני רואה שיש הרבה הרבה. הרבה הרבה קוביות, קחי. בואי נוציא. נשים אותם פה. הנה עוד. איב, אולי נבנה מגדל. מגדל. כמו מהקוביות. אותו דבר. כן, תראי, שמים אחת. וואו. על השנייה. את הקוביות. אחת על השנייה. הנה, עוד אחת. עוד קובייה. עוד, עכשיו את, איב. ו... עוד קוביה. אוי, תראי, זה מגדל קטן. עוד, עוד קוביה. עוד אני קוביה. אשים קוביה ורודה. וואו, איזה מגדל יפה. אבל הוא קטן. תראי, פה יש לנו מגדל גדול וגבוה. גבוה, גבוה. ופה קטן, קטן. שנפיל אותו? נפיל גם אותו? כן. יאללה. שלוש, ארבע, ו... בום! נפל! נפל! בום! נפל! איב, מה?
כמו הרכבת, לבנות גם רכבת מקוביות. מקוביות! בואי, בואי נבנה את הרכבת. רעיון נפלא! נעשה קטר שהוא גבוה, ואחריו כל הקרונות. הנה, יש לי פה אפילו עוד אחת. עוד קוביה לקרונות. וואו, אונגי! רכבת ורכבת. אותו דבר! רכבת! רכבת! טו טו! וגם את הרכבת הזאת אפשר לדחוף. הנה, נוסעת! אוי! בום! זה התנגש! התנגשה! בום! איזה כיף לשחק בקופיות! זה כיף! וגם בקופסאות! נכון! ולבנות מגדל ורכבת. וואו! אונגי! יש לי קוביות קטנות, טוב מאין הכל לבנות. יש לי קוביות קטנות, טוב מאין הכל לבנות. גם קטר וגם קרון, אונייה באווירון. גם קטר וגם קרון, אונייה באווירון. ביי! להתראות! יש לי קוביות קטנות, טוב מהן הכל לבנות, גם מגדל. היי! שלום חברים! רוצים להפיל איתי ביחד? ובום! בום! גם אתם בניתם מהקוביות מגדל? או רכבת? איזה כיף! חברים, עכשיו הגיע הזמן להזיז את הגוף ביחד עם הקוביות. נתראה עוד מעט. ביי ביי! שלום ענבל! שלום שלומי! היום אנחנו נשחק בקוביות. עם קוביות אפשר לבנות הכל, אפילו ארמונות. יש כל מיני דברים שאפשר לעשות עם קוביות. למשל, אפשר לבנות מגדל בעיניים עצומות. אז בואי, תכסי את העיניים. יופי. כל הכבוד. זה ממש כיף, תנסו לעשות תחרות עם עצמכם או עם חבר, לשים שעון ולראות כמה זמן לוקח לכם לבנות מגדל גבוה וכמה אתם יכולים לשים קוביה מעל השנייה. את יודעת ענבל, יש הרבה משחקים שצריך בהם להטיל קוביות, אבל מה קורה אם אין קוביות בבית או אם אתם לא מצליחים להטיל קוביות? בשביל זה יש את האיזי דייס. עם האיזי דייס, כל אחד יכול להטיל את הקוביות, דרך הנייד או המחשב, ועושים את זה ככה. לוחצים על האפליקציה. אנחנו הרכבנו שתי קוביות, אחת עם חיות שמסמנות לנו משימות, והשנייה עם מספרים. בואי נדגים. יצא לי חסידה ואת הספרה 5. אז אני אנסה לעמוד על רגל אחת כמו חסידה ולספור עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. הצלחתי, עכשיו תורך. עכשיו אני. מה יצא לי? אוי ענבל, יצא לי שוב חסידה. תנסי אני שוב. אני אעשה שוב. יצא לי קנגרו ואת הספרה 6. אז אני אקפוץ כמו קנגרו 6 פעמים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. מצוין! אתם יכולים לבנות איזה קוביה שאתם תרצו בבית. עוד משהו שאפשר לעשות עם קוביות זה לתרגל שיווי משקל ויציבה. קחו קוביה והניחו אותה על הראש. ענבל, תני לי גם קוביה. בבקשה. תודה.
הניחו את הקוביה על הראש, ונסו ללכת בזהירות קדימה, מבלי שהקוביה תיפול. אפשר גם אחורה. זה בכלל לא פשוט. אפשר לנסות להתיישב על כיסא עם הקוביה על הראש. הנה, אני מצליחה. ילדים, אתם יכולים לנסות להתיישב אפילו עד לרצפה ולקום עם קוביה על הראש, או לשים את הקוביה במקום אחר בגוף, למשל, על הרגל. אופה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. וואו, כל הכבוד. הצלחתי. יפה. ומה אם להפיל קוביות? זה הרי הכי כיף. אני הולכת לבנות פירמידה. ואני אביא כדור. אני הולכת להפיל את הקוביות, את הפירמידה, עם הכדור, אבל לא סתם. אני אהיה כמו דוב, ואני אזרוק את הכדור לאחור. הנה אני דוב, ואני זורקת. כל הכבוד! יש! הצלחת להפיל את כולם! ואיך את הולכת להפיל? אני הולכת לבעוט בכדור חזק מאוד ולהפיל את הפירמידה. רגע. שלוש, ארבע, ו... פספסתי! לא הצלחת! תנסי שם! כל הכבוד! אני... אפיל את המגדל, את הפירמידה, כמו צפרדע. אני אשב כמו צפרדע, בלי לגעת ברצפה, ואני אפיל. מצוין! יש כל מיני דרכים להפיל את הפירמידה. יש לכם רעיונות נוספים? נתראה בפעם הבאה. ביי ילדים! קוביה הראש, טיקי טיקי טיק, טיקי טיקי שלא אפיל, אוי אוי! היי, שלום! גם אתם שמתם קוביה על הראש ובום, היא נופלה. חברים, הגיע הזמן לסיים ולאסוף את כל הקוביות לתוך המגירה. בואו מהר מהר תעזרו לי. נאסוף את הקוביות לתוך המגירה. ביי ביי קוביות. ביי ביי לקוביות. והופ, לסגור. חברים, גם אנחנו נסיים ונגיד שלום. כולם אומרים שלום, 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 שלום. שלום היום, שלום אתמול וגם מחר שלום. כולם אומרים תודה, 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 תודה. תודה לדוד, תודה, תודה, תודה וגם תודה. כולם אומרים סליחה, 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 סליחה. סליחה לך, סליחה גם לך, לך ולך סליחה. כולם אומרים שלום, תודה, סליחה ועוד. וכשגומרים כולם אומרים פשוט להתראות. להתראות חברים!